בכל מקום בעולם יש פרח משלנו, אבל לא כך היה הדבר מאז ומעולם. ברוכים הבאים למשק רונן, הנמצא בכפר חיים שבעמק חפר. אז איך הכל התחיל? שנת 1933 כפר חיים עולה לקרקע. מבני הציבור כמו מגדל המים והסילו הולכים ונבנים. הזוג הצעיר, שרה וצבי רוסובסקי, דור המייסדים של הכפר, מקימים ב-1935 את המשק, גודלו כ-30 דונם. לזוג נולדים 3 ילדים, ישי הבכור, שלומית ילדת הסנדוויץ' ונחמן הצעיר שבחבורה. עוד נגיע אליו בהמשך. המשק החקלאי הינו משק מעורב, והוא כולל פרדסים, מטעים, לול, ירקות ובעיקר רפת ובה 30 חולבות. שרה, צבי והילדים עובדים את האדמה ואת חיות המשק. בינתיים, ברחוב אחר בכפר גדלה לה ציפי, בת הזקונים למשפחת קלפקר, הצעירה מבין 5 האחים והאחיות. וכמו בסיפורים, אחרי היכרות קצרה, ציפי ונחמן נישאים ברוב עם בבית העם במושב. הבנים לבית רוסובסקי לוקחים את המושכות. ישי הבכור ונחמן שחזר למשק הופכים לשותפים, והמשק משנה כיוון ממשק מעורב למשק מתמחה. בשנת 1977 הגידול העיקרי במשק הופך לפרחי קטיף, ולאחר כשנה הרפת נסגרת. התחלת גידול הפרחים לייצוא עם 1.5 דונם, בהמשך גדלים ל3 דונם ועד לעשרות דונמים כיום. חממות הפרחים הראשונות היו בעיקר של פרחי גיבסנית, עד וסככות צל של רוסקוס. עם השנים גדלים בחממות עשרות סוגים וזנים של פרחי קטיף. בשנים האחרונות המשק מתמקד בעיקר בפרחי בצל ופקעת, בשליטה של נוריות ונצח חלב. ברבות השנים, עופר בוחר בקריירה חקלאית ומצטרף להורים כבן ממשיך. עבודות המשק וניהולו נמצאים על כתפיהם של ההורים נחמן וציפי, של עופר, וכמובן התאילנדים, סבדי קאפ. עד שהפרחים נקטפים, ישנם שלבים רבים לעבור. הכנת הקרקע, שתילה, השקיה, דישון, הדליה וריסוסים. כל פרח והדרישות שלו. אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להפשיל שרבולים, לקום בבוקר ורבות העבודה. הכירו את ציפי, מנהלת המיון הבלתי מעורערת. היא ממיינת, אוגדת, קושרת ואורזת. היא מפעילה ביד רמה את כל הפועלים ושולטת כמובן בכל הסוחרים. מדי בוקר ובמהלך היום מגוון הפרחים נקטפים בחממות ומגיעים לשולחנות ומכונות המיון. תוך זמן קצר הם ייכנסו למקררים ומשם יארזו למשלוח. הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה. הערב בא, אז תגיד תודה. כן, ויש גם משרד. 3-4. זהו, הגענו לשלב האריזה והשילוח. הפרחים נארזים במקרר בקרטונים מתאימים לכל סוג פרח, תעודת משלוח, משטוח וקדימה במסעית הקירור למטוס המטען. היעד המרכזי, בורסת הפרחים באלסמיר שבהולנד. מרכז סחר הפרחים הגדול בעולם. כוורת אינסופית של פרחים המגיעים מכל העולם ומופצים הלאה, בעיקר בעזרת מסעיות לחנויות הפרחים והבסטות ברחבי אירופה. הפרחים נקלטים בבורסה, מתאוששים מהטיסה, עוברים ביקורת איכות ועוברים הכנה למכירה.
המכירה בבורסת הפרחים נעשית בחלקה בעסקאות עם מחיר קבוע מראש, ובעיקרה בשיטת המכרז ההפוך. הכרוז מכריז על הפרח הנמכר, מפעיל את השעון במחיר גבוה, וזה יורד עד שאחד הסוחרים שבטריבונה יעצור אותו. מכונה משוכללת. גם שעוני הבורסה וטריבונות הסוחרים התקדמו עם השנים. משעון עם החוג אנלוגי, דרך שעון דיגיטלי, ועד מסכי ליד ענקיים או קנייה מרחוק בחדרי עסקאות. הבורסה שייכת למגדלים, ואם טעיתם, משק רונן הינו חבר הבורסה הראשון מחוץ לאיחוד האירופי. מגדל מספר 7635. חוזרים לארץ. אי אפשר לדבר על משק רונן מבלי לדבר על חגיגת שבועות. חגם של החקלאות והחקלאים. מסורת של עשרות שנים. שבועות זו התקופה שבה נחמן משפץ כלים וטרקטורים ישנים, מארגן את התהלוכה החקלאית, וביחד עם הבנים מוביל את חגיגת החקלאות של היישוב ושכנה. ואם בשיפוצים עסקינן, זה הזמן להזכיר את שימור ההיסטוריה וראשית ההתיישבות בכפר. מתחיל במוזיאון במגדל המים, וממשיך בחצר המשק וברפת המשופצת. מזה שנים רבות שבמקביל לעבודת המשק, נחמן משקיע בשימור ההיסטוריה ושיפוץ כלי עבודה ישנים. לביקור בחצר ובמוזיאון מצטרפים כמובן הסיפורים. למה באו הנה לחול ולביצות, תפסו את הטוריה ואת המריצות, הזיזו איזו דיונה, נטו איזה פרדס, ולא היה להם ממה להתפרנס. זהו סיפורו של המשק בראי הדורות, מדור המייסדים לדור השני והשלישי. שבט שלם, שבט רונן. משק חקלאי שמתבסס על המשכיות הדורות, שילוב מכונה ואדם, שאיפה מתמדת לאיכות וכמובן תלות בגרמי השמיים. הביקור במשק הוא תמיד חוויה, סיפורים, עשייה מתמדת וכמובן פינת הקפה שפתוחה לאורך כל היום עם קפה שחור מסורתי. סבאים היו משוגעים. איזה סבאים משוגעים. היה קשה ביום, קשה בערבים, היו מאורעות ירי הערבים, כששרו לא נזוז מפה על אף הכל, ממה זה לא נזוז משתי גבעות של חול.